שלום, מה שלומכם? אני רוצה לומר לכם משהו שאתם בטח לא תאמינו, אבל אני מתרגש. אפילו שאני מופיע כל הזמן, ופעתי כל כך הרבה, אבל מאחר וזה לא מופע של שירה, כל כך רגיל לשיר. מאחר וזה לא סברי מרנן, זה לא קרובים גרועים, אפילו זה לא בית ספר במוזיקה, אלא כמו שאני קורא פה, שם המרצה. שם המרצה, יורם גאון, אז זה מרגש אותי, כי לא עשיתי את זה מעולם. והנה אני עושה את זה בפעם הראשונה, ולכן זאת הצגת בכורה, שנקרא, בשבילי כמרצה. אז זהו, אז אנחנו נזרום עם זה, ואני אנסה לספר לכם, על ירושלים, בירושלים שלי. קודם כל, לפני שאתם תשאלו אותי, כי הרבה שואלים אותי ואומרים, אתה גר ברמת השרון, אז איזה מין ירושלמי אתה? עכשיו, ירושלמי, חשוב לי שתדעו, ירושלמי זה בדם, זה בנשמה. מי שנולד ירושלמי, זה כבר לנצח. יכול להיות כאן דוגמה יותר רחוקה. זאת אומרת, במשך 2,000 שנה, ב-3,000 שנה, אנשים בגלויות השונות כל הזמן התפללו ואמרו, ירושלים ערכה ברחמים תשו, ירושלים ערכה ברחמים תשו, וזה מה שדחף אותנו להגיע הנה לירושלים, התפילות והגעגוע והערגה לירושלים. כל האנשים האלה אפילו לא ידעו איך ירושלים נראית, אבל הם היו ירושלים כולם. ולכן גם אתם, שיושבים ומקשיבים לי עכשיו, מאחר בירושלים היא הבירה שלנו, במידה מסוימת, כזאת או אחרת, אתם גם ירושלמים. אם אני אהיה למשל בכותל הצפוני, אם אני אגור, אני לא אפסיק להיות בירושלמי. ברגע, לא. אז בואו נתחיל את הסיפור שלי. הסיפור שלי הוא כזה, שנולדתי בירושלים, ואני חושב שהפעם הראשונה ששרתי את מעל פסגת הצופים, זה היה בבית החולים הדסה שעל הר הצופים ששם נולדתי. זה לא היה כזה דבר שקראו בבית לאמבולנס או משהו בימי, לקחו אותם מיד בבית חולים. אני גרתי בבית הכרם, שזו שכונה ירושלמית, ואז אמי רצה ביחד עם אבי אל האוטובוס, איתי בבטנה, ומן האוטובוס הזה שבמרכז השכונה במחנה יהודה, ובמחנה יהודה בעוד אוטובוס אחד להר הצופים. אז זה היה מאמץ גדול להגיע אל הר הצופים, ששם אני נולדתי. עכשיו, אני חשבתי לאיזה גיל אני פחות או יותר מדבר, והבינו אותי לפי מה שהסבירו לי שאני מדבר אל ילדים בני 8 עד 12 בערך, וחשבתי שאני אספר לכם פחות או יותר על הגיל הזה שלי. 8, 12 בערך, בר מצווה, כל הילדות שלי, תנסו לחשוב פה לדמיין, כל הילדות שלי, או כל מה שאני זוכר מן הילדות, גיל 8, 9, זה מלחמה. היינו בעיצומה של מלחמה אחת גדולה, שהייתה מלחמת השחרור, מלחמת הקוממיות, והייתי בירושלים שהייתה עיר נצורה. מה זאת אומרת נצורה? נצורה, אני לא יודע מי מכם שעלה לירושלים, בוודאי שכולכם עליתם כבר, אתם עולים בשער הגיא באיזה מין אוטוסטרדה ענקית, זה היה כביש צר מאוד, שהיה חסום על ידי הערבים, אז. ואי אפשר היה להגיע לירושלים, וירושלים הייתה נצורה ולא היה בה אוכל. ולכן היה צריך לפרוץ את שער הגיא כדי להגיע לירושלים. אבל תכף אני אגיע למלחמה. היא השליחה על כל המשחקים שלנו. כל המשחקים שלנו לא היו משחקים שאתם משחקים היום. זה הכל היו משחקי מלחמה. היו לנו קבוצות שהיינו מארגנים אותן, קבוצה אל מול קבוצה, אלה היו האויב, היו עמדות, היינו אסטרובלים, קראנו להם רימונים, עמודים, כאלה של ברזל, היינו זה היה תותחים, והיינו פשוט כל הזמן נלחמים. תארו לכם מצב
שאני גר ברחוב שנקרא רחוב החלוץ, ולא רחוק משם באיזשהו מקום שנקרא נבי סמואל, יש סוללה של תותחים של הירדנים, והם כל הזמן יורים פגזים של תותחים אל עבר השכונה שלנו. ככה זה נראה, ולא הייתה אז הזקה. מישהו היה רץ ברחוב וצועק, הפגזה, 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 וכולנו היינו רצים למטה אל המרתף, שזה הקומה הראשונה של הבית, שזה אז היה המקלט שלנו. עכשיו היה חושך, היא הייתה האכלה, לא היה אור, גם כי לא היה חשמל. עכשיו, היינו, כמו שאנחנו היינו מתעוררים לשלג בירושלים, היינו פותחים את החלון, ופתאום רואים את כל העיר מכוסה בלבן, ככה היינו מתעוררים אל הרחוב שלנו, רחוב החלוץ, איזשהו שיירות שיירות שעומדות שזה עתה הגיעו מן השפלה עם אוכל לירושלים. והתיידדנו איתה, והתיידדנו עם הפלמחניקים האלה, פתאום כל הרחוב היה מלא בהמולה, עם כל מיני אותות וקריאות של, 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 של כל מיני מכשירי טלפונים שהיו להם, והתחלנו להכיר אותם מפעם לפעם שהם הגיעו, פתאום חסרו לנו כאלה שבפעמים אחרות שעלו לירושלים, הם כבר לא היו, כי הם נשארו במעלה ההר, ופשוט נהרגו בדרך. והיה לנו עצב גדול מן הדברים האלו. עכשיו אני רוצה לומר לכם, שבתקופה הזאת שבה היינו בירושלים, במצור הזה עליו אני מדבר, אנחנו לא הרגשנו מצור. אני לא הרגשתי רעב. אבל שנים שנים אחר כך, כשאני נזכר, אני נזכר בארוחה, והיא הסבירה לי שנים אחר כך איזה רעב היה. אני אגיד לכם, היו באים אנשי השיירות, והם היו עושים איזשהו מסחר עם סבתא שלי. היא הייתה עושה להם איזה תה בלוח באיזה מים, מעט שהיה עם איזה חומר, לא יודע מה, או שהייתה עושה להם מרק של חובזה, שזה מין שמח כזה שהייתה אוספת בחוץ, והם היו נותנים לה משהו. מה זה משהו? פעם אחת נתנו לה מלפפון. אני לא צוחק. נתנו לה מלפפון. עכשיו, אני אכלתי כבר בהרבה סעודות גדולות, עם המון אנשים חשובים, עם המון אור, כל המקומות. אבל סעודה אחת, כמו שהייתה באחד מערבי השבת בירושלים, אני לא אשכח אותה לעולם. אני אספר לכם מה היה. זה היה חושך, היה רק נר אחד, דלום. ואבא שלי בא עם איזה מטפחת, שבתוכה היה משהו. הוא פתח את המטפחת, והיה שם מלפפון. מלפפון. ופתאום כל החדר התמלא בריח של המלפפון הזה. ואבי לקח וחתך את המלפפון הזה לשבעה חלקים, ונתן לכל אחד מבני המשפחה חתיכת מלפפון. סעודה כל כך נפלאה, שלא תשכח. כל ימי זאת הייתה הסעודה הזאת. ממנה אני מבין, שאם מלפפון הצליח לגרום לנו כזאת שמחה וכזה עושר, כנראה שבאמת היה רעב גדול בירושלים. בית הספר שבו למדתי זה בית הספר בית הקרב. והייתה לי מורה, אני רוצה לכל אחד מכם שבאיזשהו מקום קרה לו משהו, שעכשיו אני הולך לספר לכם, מה שקרה לי, אני רוצה שזה יהיה משהו שיעודד אותו, יעודד אותו תמיד. מה שקרה לי, זה שההצגה הראשונה שבה השתתפתי בימי חיי, אני לא הצלחתי בו. זה היה אחד השבועות, והיינו צריכים לרפוד איזשהו ריקוד, אני יודע, עם מקלות, משהו כזה. ו... התחלנו רק צעדים ראשונים, ואחרי שלושה, ארבעה צעדים ראשונים, המורה אמרה לי, אתה, זה לא מתאים. עכשיו, אני לא יכול אפילו להתחיל לתאר לכם מה בדיוק עבר עליי מן הרגע הזה שהמורה, אני אשתה מים כי אני מתמודש רק כשאני נזכר בזה.
נראה לי צא, צא מהשורה. וזה היה כמו שצרבה לי את הלב. עכשיו, יכול להיות, לא בטוח, אבל יכול להיות, שמאותו רגע, ומאותה מפלה, ומאותה הדחה, גמרתי עומר בנפשי, שהדבר הזה לא יקרה, ושאני אהיה שחקן, ושאני אהיה זמר, ושאני אשיר, ושאני אצליח, ושאף פעם בחיים, לא יקרה לי הסיפור הזה, שידיחו אותי מהצגה כזאת או אחרת. עכשיו יכול להיות, שאם איזה הצגה שאתם משתתפים בה, והמורה אומרת לכם, תלפצו, אתם לא מתאימים או משהו, זה לא סוף הסיפור. יכול להיות, שנכון לכם עתיד גדול וענק ועצום. דרך אגב, אני, עכשיו כולם מדברים על הבחינה, בחינה בתנ"ך, אתם יודעים, שלא בחינה, זאת אומרת, בחינה, לא יודע במה זה היה, מישהו, סחבו את הבחינה, או היו התוצאות של הבחינה, משרד החינוך נרעש וכולי. אתם יודעים שהסיפור הזה של בעירת בחינה, היה כבר אצלם? בשיטה ג' או ד', לא יודע. מישהו שעבד עם השרת, היה כזה דבר שרת, עבד עם השרת, גילה לנו שהוא ראה את הבחינה למטה במרתף של בית הספר. והוא גילה לנו. וקיבלנו את הבחינה, ובמקום להתחיל עכשיו ללמוד את כל החומר שמעמיסים עלינו ושמים עלינו לראש, אז היינו פה מוכנים לבחינה. מה לא לבחינה? התחלנו לכתוב. ועוד אנחנו כותבים, הם לא מאמינים. בדממה הזאת שבה אנחנו כותבים, קם תלמיד, אני זוכר אותו עד היום, אני לא אשכח אותו קודם לחיי, ואמר המורה, אני רוצה לומר משהו. סחבו את הבחינה, וכל הכיתה עכשיו שיושבת כאן יודעת את הבחינה, יודעת את התשובות. שהמורה עזבה את הכיתה וברחה החוצה, וחזרה עם המנהל. אני לא יכול לשפוח כרגע, זה המנהל היה איש מפחיד. ואז אומרת לנו המורה ככה, למה אנחנו בכלל לומדים תנ"ך? שמה? של הסיפורים? בשביל עלילות הגבורה ששם. הרי אנחנו לומדים תנ"ך כדי להסיק ממנו איזושהי תועלת, כדי שנלמד מן הנביאים שלנו מה זה מוסר, שנלמד מהשופטים שלנו, מהמלכים, מהמנהיגים של אז, מה זה מוסר סוציאלי, מה זה לעזור אחד לשני, מה זו ערבות הדדית, מה זה להיות נשארים האחד עם השני. בשביל זה אנחנו לומדים. בזה אנחנו בכלל לומדים. כדי לרכוש ערכים, לא כדי לשנן חומר, לא כדי לדעת חומר. אז אני יודע הרבה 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 הרבה, ואני הולך ואני עושה איזה עוול למישהו, לאיזה חבר. ולא בשביל זה. אף אחד לא רוצה לימודים כאלה. דרך אגב, כל מה שאני אומר לכם זה לא אני, זה הכל הטסטים של המורה מאז. היא אמרה, אני, אם לא הצלחתי לגרום לכך, שאתם תלמדו תנ"ך, תלמדו מן השופטים, תלמדו מן הנביאים, תלמדו את הערכים שהם הטיפו ברחובות ירושלים, כשהם הלכו שם ודיברו על צדק, לשונה, לגר, לעני, לאלמנה, ליתומים. אם את זה לא למדתם, ואתם עושים דבר כזה כמו גניבה, אני נכשלתי. והתפרצה בבכי לפני כולנו. תראו איזה סיפור, אני זוכר אותו מזמן. והיא פרצה בבכי, ואז המנהל אמר, זה היה, אתם לא מאמינים, הוא אמר ככה, כל הכיתה, אני מעיף את כל הכיתה לשבוע. תלכו הביתה ותחשבו, בשביל מה אתם לומדים, אם זה רק כדי לשנן חומר או כדי לרכוש ערכים. והאיש שקם ונשיב, הוא אמר לו, אותך אני שולח הביתה לשבועיים, כי אסור להנשיב. הסיפור הזה, בחיים אני לא אשכח, בחיים. עכשיו, אני רוצה שתדעו, אני הייתי אלוף בירושלים, אני הייתי אלוף בריצות ארוכות, משהו נשמע פה.
כן, וחזר, הנה, אני אומר פה כתוב שם המרצה, זה עדיין לי. בבקשה, שם המרצה יורם גלום, בבקשה. רגע, בבקשה, תשאלי בצד המוזיקה. כך או כך, אני לא יכול לשכוח את, את הביקורים שלי, ואני הולך באמת, באמת, הרבה הרבה אחורה. אני הולך אל, אל הביקורים שלי ביחד עם אבא שלי, אל הסבא שלי, בעיר העתיקה בירושלים, ברחוב היהודים. היום הכל נראה אחרת. אבל אני היה רחוב היהודים, והסבא שלי עסק בקבלה, הייתי הולך לבקר אותו, ביחד עם אבי. וכל הרחוב הזה שהוביל לרחוב היהודים, הייתי רואה את, את כל בעלי המקצוע, היו בעלי מקצוע משונים מאוד. היה אחד שהיה עושה מזרונים, וזה מין מיתר כזה גדול, עם איזה קשת רחבה שהוא היה מכה בה על, על כותנה, וכל החנות הייתה מלאה ב, בשלג. היה אדם שהיה עושה קדים, היה אדם שהיה עושה כלי נגינה. כל הדברים האלה בזמנו, אחר כך, אחרי הרבה הרבה שנים, סיפרתי לחיים חקל שישב וכתב, אני עושה לי מנגינות. ממה אני עושה לי את המנגינות האלה? אני רוצה לספר לכם סיפור שהוא מתקשר לי, הוא הרבה שנים אחר כך, ב-48 נכנסה העיר על ידי הירדנים, ואי אפשר היה לבוא להר הזיתים, ששם, ששם בורים, סבי וסבתי. והייתי נוהג עם אבא שלי ללכת לאיזשהו בית בהר ציון, עולה לגג של הבית הזה, ומשם אפשר היה לראות את הר הזיתים, איפה שקבורים סבי וסבתי, ההורים של אבי. הוא היה מחזיק לי את היד, הוא היה דומע, הוא היה אומר, אתה רואה שם רחוק רחוק נמצאים אבא שלי ואימי, ואני לא יכול להגיע לשם. ואני מקנה, אני מקנה ביונים שיכולות ככה, אתה יודע, להקביע עוף ולהשתתח על קבר אבותיי. מה שאני מבקש לך זה שיום יבוא, ואפשר יהיה להיכנס לשם, לך לקברות אבותיי, תגיד שם קדיש, ותספר להם שלא יכולתי לבוא כי אי אפשר היה. אני לא רוצה להאריך בזה, הגיע באמת הזמן, שיחקתי כבר קזבלן בעיר ירושלים, היא כבר הייתה אחרי מלחמת ששת הימים, ומצאתי את, את הקברות. עכשיו, הבית שבו גרתי בירושלים, היה, היה דרך אגב, הבר מצווה, אני יודע, אתם עוד מעט קשורים לבר מצווה, אני רוצה שתדעו. אתם עכשיו מדברים על בעניין של בר מצווה, מה, מה, איך היא תראה, באיזה מלון זה יהיה, מאיזה הליקופטרים ירדו מהשמיים, ואיזה, מה יקרה שם, וכן, הבר מצווה שלי הייתה בבית הכנסת, בבית הקרן, היו בה 10 אנשים, שזה היה מניין, קראתי את הקטע של התורה שאבא שלי לימד אותי, ושם הלכנו אליי הביתה, אכלנו עוגות שההורים, אמי וסבתי עפו לי, וקיבלתי ספרים ועט. ותזכרו את זה טוב? לפני שאתם מבקשים הליקופטר שירד או לקחת את אצטדיון רמת גן. ספרים, עט ומניין. זה היה בר מצווה שלי. שום דבר לא קרה, ואני חושב שאני מתנהל מאוד מאוד יפה, ואני חושב שאני... לא חסר לי שום דבר בחיים. עכשיו, הבית. הבית היה בית ספרדי, שאני חושב שהעושר, האושר התרבותי שקיבלתי בו היה אושר שפשוט קשה אותו לאמון וקשה עליו לחשוב. היום אנשים בקושי יודעים מה אומר החג הזה, מה אומר החג ההוא. יודע, אנשים היום שואלים אותם מתי חל תשעה באב, אז הם אומרים, לא יודע, בראש השקטה, באלף תשרי או משהו, לא יודעים. יש אנשים שואלים אותם מה היו מאורעות תרפ"ט, אז הם אומרים, מה זה, במלחמת השחרור? יש מעט חוסר ידע, ולכן אני כל כך מאושר שבבית שלי בנועם, חונכתי בנועם על, על המנהגים הירושלמים ועל, ועל מנהגי המסורת. זה לא צריך להיות בשביל זה חרדי, בשום אופן. יש לי את כל הכבוד לחרדים, אבל לא צריך להיות חרדי. אני כילד בראש השנה, קודם כל הייתה התחרות הזאת בבית הכנסת, מי ישיר את התזמונים ומי ידחף יותר ומי ישיר אדון הסליחות, וכבר הייתי שם
נדחף ורוצה מאוד מאוד לשיר וכולי, כבר אז לא ויתרתי על המקום שלי בבית הכנסת. אבל זה לא זה, ראש השנה, יש ראש השנה ויש 10 ימי תשובה ואחר כך יש כיפור. ובעשרה ימים האלה, פחדתי פחד רב, פחד גדול. ניסיתי, השתדלתי בכל מאודי לא לחתום. לא לעשות משהו, לא להזיק, לא להציק לאיזה חבר, לא להיות רע, להיות טוב. זה 10 ימי תשובה. כי ראיתי בעיניי, ראיתי איזה דמות גדולה, איזה זקן גדול, עם ספר גדול, שכשיעברו 10 ימי תשובה ויגיע יום הכיפורים, הוא יחתום את חיי לחיים, או לחס ושלום, אני לא רוצה להגיד למה. היה לי פחד אמיתי מהדבר הזה. לסליחות, למשל, הייתי הולך עם אבי לאורך כל חודש של לול. היינו הולכים מהשכונה שלנו אל בית כנסת שהיה בקריית משה, שלא רחוק משם, ואני זוכר שקמתי, כי חיכיתי בכל מאודי להליכה לסליחות, כי אבי סיפר לי על גרמי השמיים, על הכוכבים, איפה כוכב הצפון, איפה כוכב השחר. כשהיינו הולכים, זה היה שקט מדהים, והיינו שומעים את המואזין מהעיר העתיקה, ואת הפעמונים של הכנסיות היינו שומעים. ואז היינו לאט לאט מתקרבים ורואים אור גדול בבית כנסת בקריית משה, ושם היינו כבר שומעים את החזן, איזה מין הרמוניה שמימית כזאת, שאלה היו הסליחות. הלאה, חנוכה, הנרות של חנוכה, יש בזיכרון גם כן די צורב מן המלחמה, שרצנו למרתף, ואבי חזר חזרה וכיסה את כיבה את כל הנרות של חנוכה, כדי כי הייתה הפעלה, שאולי זה מטוסים של האויב יראו את החנוכיה. אני ממשיך, תשרי חשוון, תסלב, תבד, שוות, שוות זה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט הייתה לנו מנורה מיוחדת רק לט"ו בשבט, עם כל הפירות לאורך השולחן, ומתחת למנורה הזאת הייתה צלחת, שהייתה מכוסה במטפחת של תחרה. ואנחנו האחים היינו צריכים כל אחד לתרום לדבר לעניים. שאלו אותי למה מטפחת של תחרה, כדי שאנחנו לא נראה מה אחי תרם, או מה אחותי תרמה, כי זה ככה מתן בסתר. אם אתה תורם, שכולם רואים, תרומה הזאת לא שווה. רק אם אתה תורם בסתר. בוא נמשיך, אנחנו בשבט. אדר. אדר, אותה תחפושת, תמיד, ערבי. זקן מליפה. ליפה, לא? איך קוראים לזה ישר? הפירט האדום, שתחפושת של 800 שח, לא יודע מה, נינג'ות, ספיות. ליפה שמנקים בה כיורים, זקן, איזה סדין, ברבוש שיש לי אותו עד היום, ככה עוברים בכל חצרות, בכל הבתים של השכונה, ומבקשים שיתנו לנו תופינים ומתנות. אדר, ניסן, ליל הסדר. כמובן, אף פעם לא הצלחתי, אפילו שחקיתי, משני לילות, שני לילות שהייתי מחכה, אחד ופסח, שהייתי מחכה לאליהו הנביא כדי לראות איך הוא נכנס, כי הייתי בטוח שהוא בא, ושהוא שותה מן היין. ותמיד הכוס הייתה מתרוקנת, בבוקר שהייתי בא, הכוס הייתה מרוקנת. אבל אף פעם לא ראיתי אותו. כמה שהשתדלתי, לא הצלחתי לראות אותו, אף פעם. ועוד פעם אחת שניסיתי, זה בשבועות. בליל שבועות יש תיקון, שאז, אם אתם לא יודעים לי, אני מספר לכם, השמיים נפתחים בדיוק בשעה 12. והייתי מחכה וממתין עם רשימה. הייתי עושה רשימה, שאבא שלי יחיה לנצח, ואמא שלי יחיה לנצח, וסבתא שלי תהיה בריאה, ואני אהיה רופא, ואני ארפא אותה כשהיא תהיה גדולה, כשאני אהיה גדול. ותמיד הייתי יושב שם, בתיקון הזה של ליל שבועות, יושב ומחכה, ממתין, שהשמיים יפתחו. הייתי רואה בין העננים
הייתי רואה כשהעננים נפתחים, וכבר הייתי אומר, הנה, זה כבר מגיע, זה כבר מגיע, עכשיו נפתח, איך אני אראה כחול, אני אראה אור גדול, והנה אני כבר אראה, אני לא יודע מה אני אראה, אבל אני כבר יודע מה לבקש, ותמיד, הייתי מוצא את עצמי בבית, כשאבא שלי כבר נסע אותי, כשאני ישן, אני לוקח אותי כך הביתה, אף פעם לא הצלחתי. היום בניסן, יער, וואו, יער, תשמעו. אני, מסוג הדברים שהם במוח, לעולם, גם בגלגול הבא. אנחנו יושבים, לא יושבים, כל המשפחה, על הרדיו, על הרדיו שלנו, ואנחנו שומעים את השידור מארצות הברית, ששם יש, האומות אומרות כן או לא, כן או לא, במדינה יהודית. ואנחנו שומעים, ואבא שלי בצד סופר, ופתאום אני רואה שהעיניים שלו מלאות דמעות, כי יש מדינה. עכשיו, באותו רגע, שמעתי בחוץ ריקודים, ואנשים צועקים, מדינה עברית, עלייה חופשית, מדינה עברית, עלייה חופשית, וריקודים, בשמחה אדירה. אף פעם, מאותו יום ואילך, לא הייתה שמחה כזאת כמו שהייתה שמחה, אותה שמחה, באותו לילה, שזה היה יום העצמאות הראשון. לא היו שם מנגלים, אפילו מנגל אחד. לא היה פטיש פלסטיק אחד, כלום. היו רק דמעות, והייתה שמחה אדירה. ואני, שמסתובב היום ברחובות, יום העצמאות, ורואה אנשים בלשון המעטה קצת רואים עם פטישי פלסטיק ועם קצף כזה שזורקים בכלל בפנים, כל הזמן זה לוקח אותי אחורה אל אותו יום, שפתאום הייתה איזו חגיגה ספונטנית, ויצאו החוצה ורצנו לרחובות, ופתאום הבנו, יש לנו מדינה, אני לא חושב שאנחנו הבנו מה בדיוק זה, מה זה בדיוק אומר, מה זה בדיוק מדינה. מי שכן הבין, זה בן גוריון, שידע שכבר מחר תהיה מלחמה, כי הערבים לא יקבלו, לא ישלימו את זה שיש לנו מדינה. אין לי יער, יער, סיוון, תמוז, אב, אב, מה אתם יודעים? אב, תשעה באב. אנחנו היינו יושבים בבית, על הרצפה, במרפסת, השמש הייתה שוקעת, והיו פורסים מפה, והיינו מתחילים לאכול מאכלי אבלות, כמו שאוכלים בשבעה. ואבי היה קורא את מגילת האש של ביאלי, שהיא מספרת את האש הגדולה ואת החורבן הגדול של בית המשפט, של בית המקדש. ואני זוכר שסבתי ואימי בצד אבי מדבר ומספר על החורבן והכל, ואימי וסבתי בצד בוכות. מה, למה אני אספר לכם את הדברים האלה? כי הדברים חיים, אפילו שזה עברו 2000 שנה, הם היו לנו חיים בנשמה. זה לא היה סתם דבר רחוק, או סתם היסטוריה רחוקה. פשוט חשנו אותם בתוך הלב, בתוך הנשמה. והנה הגענו אב, והנה כבר הגענו לאלול. אנחנו באלול, והנה אני יוצר אותם לסליחות. אז האושר הזה, שאנשים אותו חסרים, והלוואי אפשר היה להנחיל אותו, בנוער, לא בצייה. אני מנסה לעשות את זה, אני מנסה להנחיל את זה לילדים שלי, אני מנסה שהם יהיו כאלה, אני מנסה שביתם יהיה כזה. כי בלי זה, תשמעו, בואו אני אגיד לכם, יש אנשים שאומרים, אז אין זה ירושלים, אז לא ירושלים, אז כן ירושלים, אז כן בירה, אז לא בירה. מה אנחנו שווים בלי ירושלים? תראו, הדבר הזה שנקרא ירושלים, העיר הזאת שנקראת ירושלים, הייתה בעוצמה אדירה, עוצמת הגעגוע לירושלים. אתם היום יושבים, איך שאתם יושבים, כל אחד במקום שלו, בגלל הגעגוע הגדול. בגלל ההרגה, בגלל התפילות. אם הם היו יוצאים לגלות, בלי המחשבה שיום אחד לחזור לירושלים, לא הייתם יושבים פה היום.
לא הייתי מדבר אליכם היום. הנה אני רואה פה עכשיו תמונה, אם אתם מזהים אותי, איפה אני נמצא, הנה אני, לא יודע אם אני, רואים את זה? זה אני, בבקשה. אתם שמעתם על חברת ספרים, הוצאת ספרים ענקית בשם סטימצקי? בטח ששמעתם. עכשיו, הבעלים הגדול שהקים את סטימצקי, זה, לא יודע אם רואים את האצבע שלי מצביעה, לא רואים. אז בואו יהיה לו גם כן, סטימצקי. לא חשוב, נמשיך הלאה. אם, ובזה אני רוצה פחות או יותר, איך אנחנו עם הזמן? בסדר, זה בסדר, לא? הנה אני פה בקבוצת כדורגל, הנה אני. לא יודע, לא רואים, בסדר. רואים שאני מצביע? לא. זהו, בסדר. תשמעו. אני, משפט אחד, כי בכל זאת, אני מדבר בגלל יום ירושלים, לא הייתי מדבר סתם ככה, אני מלצה עינני. אבל יש את הסיפור הזה של ישראלי ויהודי, ויש את הסיפור הזה של הזיכרון. הנה, אתם זוכרים שסיפרתי לכם קודם על המורה, שאמרה לי, אתה לא צא, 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 זה, לא, זה אי, לא. אבל יש סיפור מדהים איתה, כי שנים אחר כך היא הפכה להיות זמרת אופרה, ושנים אחר כך אני ביימתי וערכתי יחד עם יצחק נבון, נערצי הגדול, את המחזמר הגדול רומנסרו ספרדי, ואז היא הייתה זמרת במחזה הזה שאני ביימתי, ואני אמרתי לה, את זוכרת שלפני 100 שנה זרקת אותי מהכיתה ולא רצית שאני... היא לא זכרה, אבל היא... מורה נפלאה היא הייתה, פשוט מורה נפלאה. ואתם תשאלו את ההורים, אז ההורים יספרו לכם בייץ, יחיאם בייץ, שעל שמו יש יישוב בצפון בשם יחיאם, היה בעלה והוא נהרג בפלמ"ח בפיצוץ של גשרים. אני רוצה לקצר ולומר לכם, אנחנו, זו דעתי, ירושלים היא לב, ליבו של הגוף הזה, שנקרא ארץ ישראל. לב בלב לא נוגעים, לב אסור לחטוף, בלב אסור להתחלק, לב אם נוגעים בו או פוגעים בו, כל הגוף נפגע. ומאחר אני חושב שירושלים היא ליבו של העם היהודי, היא לב ליבה של ארץ ישראל, אני חושב שהיא צריכה להמשיך להיות בירתה של ארץ ישראל, והיא צריכה לעבוד תמיד, המוקד, כמעט, של מה שהיה פעם, אתם זוכרים, מוקד תרבותי, מוקד רגשי, מוקד מוסרי של ארץ ישראל. והלוואי יום יבוא, ואכן היא תהיה כזו. זהו, אני פה פחות או יותר, אלו הזיכרונות שזכרתי, ואם אתם רוצים לשאול שאלות, אני פה כדי לענות. וואו, יש פה בלי סוף, אני לא יודע מאיפה להתחיל, מה לעשות? מה? בוא תעזור, מישהו יעזור לי פה, יש... איך? הלאה? אין, זה רק זה... בואו... זה איזה שאלה או משהו? אי אפשר, זה פשוט, אתם שואלים יותר מדי. תעצרו, כי אחרת אי אפשר. מה יש לשאול ככה הרבה? מה לא היה ברור? מה, תגיד לי, בן כמה היית ביום שחרור ירושלים? מה אתה זוכר מהיום הזה? ביום שחרור ירושלים זה 67. 67 הייתי בדיוק בהצגה שנקראה קזבלן, מחזמר גדול,
והפסקנו את המופעים, ויצאנו להופיע, צוותים של, של המחזמר, יצאנו להופיע בכל מיני מקומות, איפה שהיו החיילים. זהו, אז הייתי בתחילת ההצגה קזבלן. היא הייתה, אני הופעתי 606 פעמים קזבלן, כן? 606 פעמים, וזה התחיל 67, 68, 69. זהו. תודה רבה. מה הם שואלים? יורם, האם יש מקום שאתה אוהב במיוחד בירושלים? מקום שאני אוהב במיוחד בירושלים, אני חייב לומר שזאת השכונה שלי שבה נולדתי, שזאת בית הכרם, שעברתי בה את כל ימי ילדותי, שהכל היה שם מרוכז מאוד. בגן הילדים זה היה שם, ליד בית הוועד, בית הספר העממי, זה היה בבית ספר בית הכרם, בית הספר התיכון, גם כן בבית הכרם, סמוך לזה היה סמינר, לא למדתי בסמינר, אבל אבי הוא בוגר של המחזור הראשון של הסמינר הזה, שדוד ילין הקים. אז המקום הזה, השכונה הזאת, בית הספר הזה, זה המקום הנפלא ביותר שאני שומר לו אמונים. בית ספר אורן תחתימון, מציאר למחוז צפון. כן. איזה שיר משירי ירושלים, אתה הכי אוהב ומתחבר? קשה לי לקבוע, כי בגלל העשייה שלי למען ירושלים ובעניין ירושלים, שהיא לא זהה לשום דבר שעשיתי, כי עשיתי שלושה תקליטים שכולם בירושלים, עשיתי שלושה סרטים שמדברים בירושלים, אז קשה לי מאוד לבחור שיר לירושלים. מעל פסגת הר הצופים אולי הוא, כי זה היה השיר הראשון, כמו שאמרתי לכם, ששרתי, כשצרחתי את הצריכות הראשונות שלי בבית החולים הדסה, שעל הר הצופים, אז יש לי אלה סנטימנט מיוחד. אולי. בספר רמות ויצמן מיבנה, במשחקי המלחמה שלך בתור ילד. הייתי מפקד. הייתי כל הזמן מפקד. הייתי אני המפקד. כן. האם ההורים תעשו? האם הרבה ילדים היו שותפים למשחק? אני חושב שאנחנו היינו עסוקים ברחוב במלחמות האלה, ואני חושב שההורים שהבינו בדיוק את המצוקה הגדולה של מלחמת השחרור, את הרעב הגדול שהיה בירושלים, את הפחד הנורא שפתאום אנחנו יכולים להיות מובלים לשבי, כמו שהובלו היהודים של העיר העתיקה, אני חושב שהם התעניינו פחות במלחמות שלנו, והיו עסוקים במלחמות האמיתיות. בספר יובלי אבסורד, בסופר, האם היו ימים שלא היה אוכל? כל מלחמת השחרור היו ימים של רעב שלא היה בהם אוכל בכלל. ורק מה שהשיירות הביאו, אז פה אכלנו מלפפון ופה אכלנו. הכל היה, זאת אומרת, כמה שנים, זאת אומרת, שנה אחר כך, הכל היה, אני אספר לכם, אתם לא יודעים, הכל היה צנע, קראו לזה צנע. וכל משפחה הייתה מקבלת לפי הקצבה. אנחנו, המשפחה שלנו, קיבלה לחם וחצי, ורבע חבילה של חמאה, וכן הלאה וכן הלאה. כל דבר זה היה עם תלושים, ולא יכולנו לקבל יותר. אם רצינו עוד פתיחת לחם או משהו כזה, אז זה אי אפשר, בשוק השחור אולי. אתם יודעים מה, אני אספר לכם דבר, מאוד מעניין. נסעתי עם אמי לקיבוץ שנקרא טל שחר, ונתנו לנו שש ביצים. שש ביצים נתנו לנו מתנה, ואסור היה להכניס לירושלים סחורה של אוכל, היה צריך לשלם מכס בשבילה. עכשיו, מי שמכיר את הכניסה לירושלים, בצד שמאל היו שתי תחנות דלק, היום יש שתי תחנות דלק, אז זה היה מכס. עכשיו, אנחנו מתקרבים אל התחנות האלה, ואימי אומרת תהילים, היא אומרת, תגיד גם אתה תהילים. ואמרתי, כל התהילים שאני זוכר בעל פה, עצרו אותנו, והמוכס ראה ולקח לנו את שש הביצים. ואמר, בפעם הבאה, בצוהר. ואז, ואני מבטר לכם הפעם, הוא כמובן לקח את הביצים והכניס לנו לכיס. אנחנו המשכנו הלאה, ואימי אמרה, אתה רואה, אמרתי לך להגיד תהילים, אתה רואה שזה עזר. כי ככה היו הולכים לבצוהר עכשיו. שש ביצים. זאת מלחמת השחרור, וזה מה שאנחנו עברנו אז, ולהגיד לכם את האמת, שאני רואה היום מצוקות, חס וחלילה, אני לא, אתה לא מקל ראש בשום דבר, באמת שאני לא מקל ראש, אבל היו ימים באמת, באמת קשים,
לארץ הזאת ולאנשים שבה. צריך תמיד לחשוב על הכל בפרופורציה. המכלול צריך לראות. בספר בן גוריון בקריית מוצקין, מחוז חיפה. האם כל הספרים ששיחקת בהם היו קשורים לירושלים? לא, שלושה סרטים קשורים לירושלים, זה שלושה סרטים שאני עשיתי. אני לא חושב שקזבלן היה ירושלמי, אני גם לא חושב שיוני ממבצע אנטבה היה ירושלמי, וכן הלאה וכן הלאה, אני צוחק כמובן, אבל לא, הם לא היו קשורים לירושלים. כולם מבקשים שיר על ירושלים. יפה, יפה וסיצור. הלאה, שאלה הבאה. למה היום אינך מתגורר? אני אגיד לכם ממה זה התחיל. זה התחיל מזה שכל הדברים שעשיתי נעשו בתל אביב. זאת אומרת, אם רציתי להקליט תקליט, אז כל אולפני ההקלטה היו בתל אביב. אם צילמתי סרט באולפני הרצליה או באולפני גבעתיים, כל התעשייה הזאת שלה אני הייתי חלק, הכל היה בתל אביב. אז אחרי להקת הנחל שבה הייתי, נשארתי כבר בתל אביב, אבל אני ירושלמי, דיברתי לכם כבר מראשית את הדברים. לא הקשבתם על מה אני אמרתי בהתחלה. זה לא בסדר. אז אם אתה לא שר, אתם רוצים לדעת איזה שיר אתה הכי אוהב, ששרת. אני אמרתי שאני חושב שזה השיר הראשון, לא ששרתי, אלא שצרפתי אותו. בבית החולים הדסה של הר הצופים, ששם נולדתי, ונראה שזה היה מעט לדעת הר הצופים. מה אתה חושב על מצב ירושלים היום? בספר הערבית של כל מצב. אני חושב שצריך להתייחס אליה כמו בירתנו, לתת את הכבוד הראוי, לחוג את יום ירושלים כחג ממלכתי, ולא חג משום משהו, משום מה, לא יודע מה, כאילו שייך רק לאנשים מסורתיים או דתיים. ירושלים, בלי ירושלים, ארץ ישראל, כלומר, לוקה בחסר. שאלו את המורים, מה זה, מה אני אמרתי? שאלה כותבים פה, כיף לראות אותך ולשמוע אותך. האם תוכל לספר על אביך ששלח מכתב למנהלת? כן, חבל שלא הבאתי את זה. אבל אבי, להבדיל מימינו אלה, ההורים של פעם היו עם המורים. היום ההורים הם עם הבנים שלהם. אני לא אומר שזה טוב, אני לא אומר שהאות טוב, אני לא אומר שום דבר. אז אבי שלח מכתב לבית הספר, שבו הוא התלונן על המורים, למה הם לא יותר קפדנים איתי? למה הם לא שמים לב לשיעורים שלי? הוא התלונן על המורים. וזה עולם אחר. זה עולם אחר. כן. מה? לא? תודה רבה. כן, אומרים לי לומר לכם תודה רבה. היה לי מאוד מאוד נעים. ושיהיה לכם כל טוב ויום ירושלים שמח. ואיך אומרים, אם יש לכם ירושלים, תשכח ימיני. נדבק ראשוני לחפי, אם לא אקטרקים. אז תזכרו את ירושלים תמיד, ושיהיה לכם כל הטוב שבעולם, ותצליחו בלימודיכם. תודה.